מזג האוויר, אתר החרמון נסגר למבקרים עקב שלג כבד. כביש הגישה לאתר חסום לתנועה. והתחזית קר מהרגיל בעונה וגשום לפרקים בצפון הארץ ומרכזה. ייתכנו סופות רעמים, בדרום ייתכן עובד. מחר קר במיוחד וגשום לפרקים בצפון הארץ ומרכזה. בחרמון יוסיף לרדת שלג וייתכן שלג גם בפסגות הרי הגליל והגולן. ביום שישי ובשבת עדיין קר מהרגיל בעונה וגשום לסירוגין מצפון הארץ ועד צפון הנגב. בחרמון ירד שלג. מידות החום המרביות היום בירושלים 9 מעלות, בתל אביב ובבאר שבע 16, בחיפה 12 ובאילת 20 מעלות.
sorry, I was having a flashback.